רוזי. אני מתכבדת עכשיו להזמין את פרופסור אמציה ברעם, שגם הוא מוכר לכולכם. הוא היה גם ראש החוג להיסטוריה של המזרח התיכון באוניברסיטת חיפה. כיום הוא ראש המרכז לענייני עיראק בחיפה. הוא פרסם רבות. בין הדברים, הוא היה חוקר אורח במקומות רבים, מרכזים חשובים בארצות הברית, באנגליה, למשל בוודרו ווילסון אינטרנשיונל סנטר, בברוקינגס אינסטיטוט ועוד מקומות רבים אחרים. הוא היה יועץ לממשלים השונים בארצות הברית בענייני עיראק, וזה רק מראה את המניפה הגדולה שהוא חוקר בה. הוא עוסק בעיקר בעיראק, בשבטים ומדינה, השיעים והאסלאם הפוליטי. ספרו האחרון אכן נוגע בכך, והוא תכף יראה לכם אותו, אבל אני אזכיר את שמו: סדאם חוסיין אנד איסלאם, 1968-2003, The Ba'ath Party From Secularism to Faith. אמציה, בבקשה. זה הספר החדש, ואני מראה לכם אותו מעבר להזכרת שמו, כמו שאופה, תודה רבה שהזכרת. התמונה התמונה שאתם רואים אחרי ההרצאה, תראו לבוא לראות. התמונה שבחרתי היא תמונה נפלאה של, ומזה תתחיל הסקירה שלי, של סדאם חוסיין, מין שלט רחוב מאוד יפה, אגב, עשוי מאוד יפה ממוזאיקה מזוגגת, של סדאם מתפלל. אתם רואים אותו מתפלל, נכון? אלא מאי, זאת היא בעצם תמונת רחוב. כי אתם רואים פה, זה רחוב, הנשים האלה שיעיות וכמה גברים, וזה על יד המסגד והקבר, נאמר, המקום הקדוש החשוב ביותר לשיעה באזור בגדד, שנקרא קאדימיין, וסדאם החליט שהוא רוצה את זה מול הכניסה, כדי שכל השיעים ישתכנעו שהוא בעצם מוסלם טוב. אבל כל הידידים השיעים שלי שסיפרו לי, גם שיש המון כאלה בבגדד, אבל גם מול קאדימיין, אמרו לי, כשהוא יושב במסגד ומתפלל, הוא מתפלל לעצמו. הוא חושב שהוא אלוהים. אז את השיעים הוא לא הצליח לשכנע, כמה סונים אולי קצת יותר. מכל מקום, צריך לזכור שתנועת דאעש, והוא זה יתייחס לזה במשפט אחד, ואני אתחיל במשפט הזה. תנועת דאעש היא, או חילאפה, אם אתם רוצים, היא תנועה עיראקית. גם היום זוהי תנועה עיראקית. גם היום, כשהם 200 קילומטר מדמשק ושולטים באזורים נרחבים בסוריה, זאת היא תאונה היסטורית, השלטון בסוריה. המטרה היא בגדד. אבל לא בסגנון של 1921 או 20 שהבריטים הקימים מדינה וכן הלאה, מפרידים אותה בגבולות, אלא בגדד כמרכז לאימפריית ענק שתשתרע באמת, כפי שהוא זה יראה לכם. אבל בגדד היא המרכז של האימפריה. מאיפה בא החלום הזה? החלום הזה בא מהוגי דעות של התקופה המלוכנית, שאופר מכירה אותה מצוין, בעיקר אחד, בשם סמי שאוקת, אבל סדאם אימץ את הרעיון על קרבו ועל קרעיו. הוא חשב לא במונחים של אימפריה איסלאמית, לחלוטין לא. הוא היה אתאיסט, האיש היה אתאיסט. אסרו עליי לכתוב את, את הכותרת, אני קורא סדאם חוסיין, From Secularism to Faith, מחילוניות לאמונה. לא, סדאם חוסיין היה אתאיסט. כמו השומר הצעיר. ולא, זה נגע לליבי, כי אני חניך השומר הצעיר. והמעבר שהוא עשה באמת מאתאיזם לאסלאמיזם, הוא העביר אותו את כל המדינה בשנות ה-80 וה-90, והוא בסוף הפך להיות למה שבאנגלית אפשר לכנות a born again Muslim, אוקיי? הוא באמת היה, כמו ג'ורג' בוש, כמו אורי, איזה אורי, הפך פתאום לבורן אגן ג'ו. זוהר, נכון, אתם לא זוכרים את... חבר'ה, זה המדור שלנו, אורי זוהר.
הזוג מאורי זוהר נהפך לדתי. למה זה חשוב? נתחיל ממשפט פותח אחד שצריך להבין אותו. מהיום שבו עיראק נוסדה כמדינה עם מלך סוני ואליטה סוני, המאבק בעיראק הוא לא על לפצל אותה או לחלק אותה או לאחד אותה. כולם רוצים עיראק מאוחדת. השאלה היא מי הבוס. ואמר לי את זה, וזה נמשך גם היום, גם דאש, אותו דבר. שדאש מוותרים על הגבולות, אבל את השלטון, דאש מוותרים על הגבולות, אבל לא רוצים את הגבולות, זה מפריע להם עכשיו, מנפצים אותם. אבל זה ירושלים הגיע. משרד החוץ הגיע. אבל בגדול זה רעיון של סדאם. תזכרו את מפלגת הבאס ואת החלום הפן ערבי שלה. מכך הכל מתחיל. מה זה החלום הפן ערבי? לנפץ את הגבולות. זה לא חלום שהמציאו אותו אנשי דאש. לנפץ את הגבולות בין כל הארצות דוברות הערבית. דאש מרחיבה את זה לכל הארצות המוסלמיות, או שפעם היו בחיבוש איסלאמי כזה, או בשליטה איסלאמית כזאת או אחרת. למעשה דאש היא כלל עולמית, אבל נעזוב את זה כרגע. זאת אומרת, הבעיה הייתה, כל עוד עיראק הייתה עיראק, מי שולט בבגדד? יש לי ידיד טוב, שהיום, עד לפני כמה חודשים, הוא היה היועץ הראשי של מליקי, היועץ האסטרטגי הראשי שלו. מליקי כבר לא ראש ממשלה, באמת מסכן, זרקו אותו, אז גם את הידיד שלי הוציאו, שמו בצד קצת. אבל אני פגשתי אותו באנגליה ב-1990, מיד לאחר שסדאם כבש את עיראק, כבש את כווית, וישבנו ודיברנו, והוא היה ממנהיגי מפלגת הדעווה, מהסרט החברי הפוליט ביורו של הדעווה. שהיא מפלגה שיעית קיצונית ביותר, גם היום וגם אז. ואני אמרתי לו, תגיד, אתה רוצה עיראק מאוחדת או עיראק מפולגת? או עיראק מחולקת, שיעה, סונה, קורדים, הכל יהיה בסדר. הוא אומר לי, אמציה, מה, אתה היסטוריון, אתה יודע שעיראק הייתה פעם מעצמה אדירה. אני אומר לו, מתי? הוא אומר לי, תחת הבבלים והאשורים. אז אמרתי לו, אבל זה הרי פגנים, אלה פגנים, הוא אומר, נכון, אבל הם היו בני אדם בכל זאת, לא. והם היו עיראקים, לא? הוא אומר, אנחנו רוצים עיראק מאוחדת. העיראק היום היא מאוחדת גם, כאילו, אומר לי, אלא היא מאוחדת כמו החמור ורוחבו. החמור זה אנחנו והסונים זה הרוכב. כל מה שאנחנו רוצים זה להפוך את הסדר. כשאני חושב על זה, זה מזכיר לי מחדש את המדיניות של מליקי. ולמעשה, גם בדאש, היום עם כל האידיאולוגיה החדשה שלהם, שהיא מאוד חשובה, וגם האסטרטגיה החדשה, הגרעין הוא בגדד, ומי ישלוט בבגדד, השיעים או הסונים? אחרי זה תבוא קרבלה, אומר על זה מספר מילים. מאמר מסכם, אם אני לא אספיק את כל הטקסט שלי, אני אתן לכם את המאמר המסכם. דאש עשתה דבר שלפניה לא היה כל כך ברור. דאש יצרה ויוצרת ברגע זה ממש ניגוד בין הסונים והשיעים, שכנראה, אני אומר, אינני יודע, לא יכול לומר, אבל כנראה אי אפשר יהיה כבר לגשר עליו. דאש מקצינה את עמדות הסונים, דאש מקצינה את עמדות השיעים. השיעים היום, המיליציות השיעיות האלה שהוקמו לאחר שמוסול נכבשה על ידי דאש, המיליציות האלה יש להם גרנד אייתולה, מרג'ה תקליד, המקור לסמכות העליון, דתי כמובן אייתולה, שיושב בקום בכלל, הוא לא יושב בעיראק. זה לא סיסטני. סיסטני הוא אצלם בסדר גם הוא, אבל הם הולכים אליו להתייעץ. זאת אומרת, נוצר מצב שהעיראקים השיעים הופכים ליותר ויותר שיעים, העיראקים הסונים הופכים ליותר ויותר סונים, והעניין מסתבך בצורה שלפחות אני לא ראיתי קודם. מאיפה זה התחיל? זה התחיל מהמעבר של סדאם חוסיין, בתקופה היותר חדישה, לא 1921, במעבר של סדאם חוסיין, מ-1977, שבה הוא הצהיר שלשריעה האסלאמית, לחוק האסלאמי, אין כל רלוונטיות לחיים המודרניים. בהצהרה, בגלויה, דבר מדהים בעולם המוסלמי, הערבי. בטורקיה כבר, אטאטורק לא אמר את זה בדיוק ככה, אבל בעולם הערבי המוסלמי, מדהים. ב-77,
ב-86 כבר הוא מתחיל תהליך של איסלאמיזציה. קצת קודם, אבל בעיקר ב-86. וב-93 הוא מכריז על מערכת האמונה, בסוגריים האסלאמית. הוא עושה באסלאם, הוא כופה בעיראק צעדים אסלאמיים, אני מוכרח לומר בשביל איש מפלגת הבאס, בל יאומנו, בל יאומנו. תארו לעצמכם שמאיר יארי ויעקב חזן, אני חוזר לשמר הצעיר כמובן, זה גרסה די אנקוטה, כן? גם הם היו אדמורים, נכון. הוא קודם כל הוא עכשיו כבר אדמור, הוא כבר אדמור בכלל. סדאם, אני מתכוון. ותארו לכם שב-1960, אני סתם זורק שנה ככה, הם היו מכריזים שבכל קיבוץ של השומר הצעיר ייבנה בית כנסת, ושכל תלמידי התיכון ילמדו תנ"ך ותלמוד ומשנה, כבערך רבע מכל שעות הלימודים. ושתהיינה בחינות, ושכל סוחר בכיר וכל שופט בכיר ייבחן על חוק יהודי כפי שהוא מופיע בתלמוד, בתלמוד ובמשנה. בתנ"ך בבדה מסוימת, פחות חשוב. זה מה שסדאם, ושכל חבר מפלגה בכיר ילך לקורס של שנתיים בתלמוד. זה מה שסדאם עשה. חייב אנשים ללכת לקורסים של שנתיים, כל בכירי המפלגה, או רובם. שובל קוראן וחדיס. עכשיו, המשמעות של זה היא מדהימה. לא כולם, צריך להבין, לא כולם קיבלו את ההתאסלמות הזאת. חלק מהם אני רואה, מכיר ושומע, יש היום הרבה מאוד מסמכים פנימיים שיצאו החוצה, אפשר כבר לראות, לא בדיוק קיבלו את זה. אבל חלק כן. וכולם הבינו דבר אחד, הקצינים הבכירים, שהמשיכו לשתות וויסקי, by the way. אסור לשתות וויסקי ברחוב או בציבור, אבל אתה יכול לקנות וויסקי בחנות רחוב, בחנות, לקחת הביתה ולשתות בבית כמה שאתה רוצה. זה שסדאם מרשה, כי אחרת היה מרד נגדו. הנקודה היא שגם אלה שלא קיבלו בדיוק את האסלאמיזציה הזאת ולא נהפכו להיות למוסלמים דתיים, הבינו את הכוח האדיר של האסלאם ככוח משפיע על ההמונים. משהו בל יאומן. כולם אימצו את העובדה, הבינו, הפנימו את העובדה שאם אתה רוצה להגיע להשפעה נרחבת, אתה חייב לחזור לאסלאם. עכשיו, כשהם חזרו לאסלאם, כשהמדינה חזרה לאסלאם בכפייה על ידי סדאם, נוצר בדיוק הבעיה שהאח של סדאם אמר לו את זה, דיר בלק, תיזהר, זה יקרה. וסדאם הזהיר את אנשי המפלגה 10 שנים קודם שזה יקרה, אבל פתאום עכשיו הוא שכח שהפער בין סונים ושיעים הלך וגדל. הוא היה גדול כבר ממילא. עוד דבר, סדאם, אני מנסה לחפש את העקרונות של של ה של ה של דאעש בתורתו והתנהגותו, ואפשר לומר במטען הרגשי שסדאם חוסיין הכניס לעיראק יותר מקודמיו. כולם הכניסו את זה, אבל הוא עשה את זה יותר מקודמיו. למשל, ההיקסמות מן האימפריה האבאסית. כל מי שמוקסם מהאימפריה האבאסית בציבור המוסלמי העולמי עושה דבר מובן מאליו, שהאימפריה האבאסית הייתה תור הזהב של האסלאם. מקובל. ארון אל-רשיד, אלף לילה ולילה, וכן הלאה וכן הלאה. סדאם הפך את זה בבתי הספר העממיים והתיכוניים, באוניברסיטאות, הפך את זה לכלל קדוש. הוא ניסה, מה שהוא עשה, הוא עשה. שוב, תרשו לי לעשות השוואה שהיא מאוד מאוד מעניינת, כי מפלגת הבאס צמחה על אותם עקרונות, על אותם, בלי הדמוקרטיה, הדמוקרטיה בחוץ, אבל צמחה על אותם העקרונות של התמערבות וחילון, שגם תנועת הפועלים בארץ ישראל צמחה עליהם. אני לוקח את השומר הצעיר, כי זה חבר'ה שלי. ולמשל, מה בעצם ניסה השומר הצעיר, או התנועה הקיבוצית לעשות? בפסח יש הגדה, חוגגים פסח כי זה חג לאומי, היסטוריה לאומית, היסטוריה שלה. יש הגדת פסח שבה חסר מישהו, מי חסר באלוהים. אלוהים איננו בהגדת הפסח, תבדקו. אם אני זוכר נכון, אולי אני טועה. אבל יש שירים של אלתרמן ויש דברים חשובים מאוד בהגדה של פסח. אבל חסר משהו. כי ניסו לחלן את ההיסטוריה היהודית ואת המסורת היהודית. אגב, ראוי להרצה. סדאם די הצליחו, אבל הצלחה לא מלאה, היום כאילו מתחיל משהו לעזור אצלנו במדינה. לא בתנועה הקיבוצית, אבל פה ושם, במדינה. אבל
סדאם ניסה לעשות את זה עם היסטוריה מוסלמית, לחלן אותה, נכשל כשלום טוטלי, אבל הצליח כן להאיר את החלומות הגדולה האלה של ימי הרון אל ראשית. בהחלט, הצליח. מה הבעיה? זה שוב פילג את העם העיראקי. מפני שהרון אל ראשית נתפס בעיני העיראקים כנבל, נוחל ורוצח. בצדק אגב, מוכרח לומר את זה. כן. לדעתם הוא הרעיל קלה, ואחרי כן הרעיל את האימם השביעי שלהם, יש להם 12 אימאמים, האימם השביעי שלהם מוסא אל-קאזם. שאכן, קברו נמצא במרכז בלב בגדד היום. אם כן, כל זה, אני יכול להמשיך עוד. למשל, אפילו קיצוץ ראש. רבותיי, חברים, קיצוץ ראש מופיע באסלאם, בחדיס, בלי סוף, גם בקוראן. קיצוץ ידיים, רגליים, זה בסדר. אבל אף אחד, חוץ מהסעודים, לא ממש עשה את זה. בעיראק של סדאם חוסיין, פידאי סדאם, הפידאין של סדאם, עשו את זה, כי זה צור ראשים וקיצור ידיים ורגליים. לא רגליים, לא, ידיים. אוזניים. איך? אוזניים, אבל זה לא אסלאמי. אוזניים, איך? כן, אבל לשון ואוזניים זה לא בדיוק אסלאמי. ידיים זה אסלאמי וראש זה אסלאמי לחלוטין. אתה מוריד את הראש, הבעיה נפתרת. עכשיו, יכולתי ללכת עוד, זאת מורשת הכיבוש, מורשת השלטון של הבאז. הבאז חשבו על לאומיות ערבית חילונית וכבר בסוף עברו לאסלאם. סדאם באסלאמיזציה שלו הוא מחק לגמרי את הזלזול באסלאם, את הלעג לאסלאם, את ההתעלמות מהאסלאם שהייתה אכן בעשור הראשון וקצת יותר של שלטון הבאס בעיראק. מחק את זה לגמרי. ולכן היום הרבה יותר קל לקצינים העיראקים הסונים הבכירים, שהם המנהיגים של הקרבות מצד דאעש, והם עושים את זה יוצא מן הכלל, אני מוכרח לומר, קל להם מאוד להזדהות עם האסלאם גם כשריעה וכן הלאה. אתם כבר עברו את זה בעשור האחרון של סאוש, 15 שנים האחרונות של שלטונם, הם. אז הם מוכנים לזה פסיכולוגית, ולכן לא כולם מקבלים את הפונדמנטליזם הזה, אבל כולם מכירים בערכו ונוח להם להסתדר איתו. אחדים מקבלים את זה כמו שהוא. ועניין אחד נוסף חשוב מאוד, צריך להבין. נכון שדאעש קמה בסוריה כאשר גירשו אותם מעיראק. בשם אחר זה היה אל-קאידה של עיראק, זה היה, או המדינה האסלאמית בעיראק, אבל כשגירשו אותם, כשהיה מרד מוצלח של השבטים נגדם, כי השבטים נגמר מהם, נמאס מהם, לא היו יכולים להמשיך בזה יותר. ולכן עבדו עם האמריקאים פתע פתאום ב-2006, עד 2008, ב-2009 כבר אל-קאידה כמעט לא קיימת בעיראק. איפה אל-קאידה? הם לא מתו, הם לא נעלמו, הם מסתתרים בפרופיל נמוך או שהם בסוריה. בסוריה הם הצליחו מאוד, ואז מסוריה עשו את הזינוק האדיר. תזכרו שהבסיס הוא בגדד, דמשק היא קרש קפיצה, או סוריה היא קרש קפיצה. הם עשו הרבה מאוד הסכמים טקטיים עם אסד, דאעש. עשו הרבה מאוד הסכמים טקטיים, שלושה אני ספרתי, עם אסד, כדי להתגבר על ג'בת הנוסרה. היריבות לג'בת הנוסרה היא כפולה. א', ג'בת הנוסרה זה ארגון סורי. זה ארגון סורי. ואנחנו עיראקים. וכבר מהתקופה של החליפה אלי, שנלחם נגד הטוען לחליפות מועאויה באמצע המאה השביעית, כבר אז יש יריבות סורית עיראקית והיא קיימת עד היום. אנחנו עיראקים, הם סורים. שנית, אל-קאידה רצו להשתלט עליהם. לא מוכנים, אתם לא... שלישית, אתם בכלל תנועה ואנחנו מדינה. כך הם הגדירו את עצמם כבר מההתחלה. כי הם ראו את עצמם חוזרים לעיראק ותופסים את עיראק. ושולטים גם בסוריה. סוריה בתפיסה של סדאם היא טריטוריה של עיראק. נקודה. בגדד שולטת בסוריה. זו התפיסה הסדאמית. הם ימצאו את זה, כמו שאומרים, על, את העניין, התפיסה הזו, על, על קרבה וכרעיה. עוד שאלה מאוד מעניינת, אבל זה לא כל מה שסדאם הגה, הם לקחו ופיתחו. הרחיקו לכת. יש למשל המקרה המדהים הזה של הרס העתיקות. ואנחנו מכירים את זה. למה? אז קודם כל, סדאם היה חריף מאוד נגד זה, וסדאם מאוד העריץ את הריסות בבל, את הריסות חטרה, את הריסות אשור, נינווה. טוב, אני רק אומר שבמקרה הזה, לא יסבר, אולי היו שאלות תשובות, רק אומר שבמקרה הזה,
הם מנפצים לגמרי את, את, את המסורת של סדאם. א', כי באסלאם נאמר, לא תעשה לך פסל ומסיכה, נכון? מוכר לכם מאיפשהו? כן? ושנית, מפני שהם רוצים לנפץ כל זכר ללאומיות טריטוריאלית חילונית, שסדאם כל כך היה קשור וכרוך סביבה. לאומיות עיראקית של גדולה עיראקית, נכון? גדולה עיראקית שמתמשכת על כל המזרח התיכון ואולי גם כל צפון אפריקה, לא משנה. אבל קודם כל גדולה עיראקית שמרכזה בגדד. הם אומרים, הגדולה שלנו כן, אבל לא תהיה גדולה חילונית על בסיס ערבי, אלא פן ערבי, אלא גדולה דתית על בסיס אסלאמי. הכל אותו דבר, בגדד במרכז, אבל אתה רצית תרבויות טגניות? סליחה, זה לא אנחנו. מה הם יעשו באזורים החדשים שהם כובשים עכשיו? אני לא יודע, אבל בעיראק הם עשו את זה גם מתוך הספירה הזאת. אני רק אסכם מה שאני אומר. כיום, בזה אני מסכם באמת, כיום המצב הוא קשה מאוד מבחינת הממשלה העיראקית והאמריקאים. עומדים הממשלה וראש הממשלה העבדי בצד, עם האמריקאים בצד אחד, מה עושים לגבי הפירוק הנורא הזה של עיראק שהולך ומתרחש לנגד עינינו, ובצד אחר נמצאות רוב המיליציות השיעיות ואיראן. האמריקאים והאבאדי רוצים לעשות ויתורים לסונים, אגב ויתורים לא כל כך, שפשוט יהפכו את עיראק למדינה דצנטרליסטית, אבל מדינה מוכנים, אבל איראן לא מאפשרת להם, וגם המיליציות השיעיות הקיצוניות שעובדות עם איראן, לא כולם, אבל רובן, לא מוכנות לקבל את זה. האמריקאים לא מסוגלים ליצור את הלחץ הגדול הזה, הדרוש, כדי לקבל את הדרישות הסוניות, אפילו המינימליות. ואם אין דרישות כאלה, אז השבטים הסונים, חלק מהם, שני שבטים, אני יודע, ותומכים בממשלה, אלבו נימר ואלבו מחל, אבל זה לא חשוב. רוב השבטים, חלק תומכים באויב, בדאש. רוב השבטים יושבים על הגדר. שמר ג'רבה, שבט של 2 מיליון איש, יושבים על הגדר. אומרים, חכו, אם תתנו לו מה שאתם רוצים, אנחנו אתכם, אתם לא נותנים. וגם נשק, הפנטגון רוצה לשלוח נשק לשבטים שמוכנים להילחם נגד דאש, והממשלה של בגדד, ובעיקר השיעים ואיראן, לא מוכנים בשום אופן. לכן איראן, עיראק היום נמצאת במצב שאין לי כל מושג אם בכלל אפשר לחדש עוד משהו, אבל אם אפשר להחזיר משהו, חלק מהעיראקיות, מהזהות העיראקית, אבל אם אפשר, הייתי אומר, היחידי שיכול לעשות את זה, הכוח היחידי זה ארצות הברית. טוב, וגם ביבי בסדר.